והחכם שהיה בר הבנה לא היה רצונו לעשות במלאכה פשוטה כזו, יושב בדעתו שילך בעולם להסתכל מה לעשות, והיה הולך ומשוטט בשוק וראה עגלה גדולה עם ארבעה סוסים וחמיתס. חמיתס זה הריתמות של הסוסים, כלי רכיבת הסוסים, שהייתה רצה והולכת. עניו אמר לסוחרים, מעיינתם בשוקו מוורשה, לכאן אתם נוסעים לוורשה. טוב, אז אמרנו שהחכם מדבר על זה בפעם שעברה, אבל לא סיימנו, שהחכם, כמו שאמרנו, הוא מנסה לבחון את הדברים לא באמונה, אלא בשכל. הוא רוצה לראות, הוא הולך, הוא ילך ויסתכן מה לעשות. אני אבדוק, אני אראה, לפי זה אני אחליט. זאת אומרת, הוא לא סומך פה על האמונה, אלא סומך על מה הוא סומך. זה כל הסיפור שלנו, החכם ותם, ומסביב העניין הזה. שהחכם הוא הולך עם השכל, והתם הוא מתחיל, עם מה הוא מתחיל? עם איפה שנגמר השכל, עם האמונה. כן? וכמו שהסברנו, שהתם מתעסק במלאכת הרצען, כי זה עשיית המנעלים, שזה עניין המלבושים לרגליים, והרגליים זה המקומות הנמוכים ביותר, זה המקומות שנוגעים בקרקע ממש, זה עליהם נאמר, אבון עקבי וסובני, זה דווקא במקומות היהודים ביותר, ובפרט במקומות שבהם אתה נכשל, שם צריך את השמירה הכי גדולה, שם צריך את המנעלים. לכן אמרו חז"ל, בעולם ימכור אדם כל מה שיש לו, ויקח מנעלים לרגליו. כן, אל תקרי מנעלים אלא מנעולים. דיברנו על זה, אני חוזר קצת בעל פה, מה שדיברנו בשיעורים האחרונים, שמנעול, תפקיד המנעול הוא לסגור את הפתח, אבל לא לסגור אותו הרמטי, אלא לסגור ולתת אפשרות כניסה לבעל הבית. כלומר, כשהפתח פרוץ, אז כל אחד יכול להיכנס. כל אחד יכול להיכנס. אז כשאדם עכשיו נותן לאמונה שלו, לתמימות שלו, נותן אפשרות לכל אחד לתפוס טרמפ על האמונה שלו. אבל מה זה אמונה? מה זה אמונה? אני מאמין. אני לא יודע, אני מאמין. עכשיו, אמונה זה דבר מסוכן. כי פתי יאמין בכל דבר. מה פירוש? עכשיו אומרים לו, שמע, יהדות זאת אמת. יאללה, יהדות. בא זה אומר, נצרות זאת אמת. טוב, נצרות. לא, הוא אומר לו, לא, תשמע, זה עבודה זרה בהודו זה אמת. לא, זה, יוגה זה אמת. הוא אומר, לא, זה אמת. זה אמת. הוא אומר, בוא תשמע, המדע אומר כך. כך. אז הוא יאמין לכל דבר. מה יצא ממנו? סלט שלם. אז איך אם כן נתן רק לבעל הבית, שזה הקדוש ברוך הוא, אפשרות כניסה, איך, על ידי מה? מה? מנעול, צריך מנעולים, צריך סימנעול. המנעול נותן אפשרות כניסה רק למי? לבעל הבית. אני לא נותן, אני לא מאמין לכל דבר, אני מאמין באמונה הקדושה. כי האמונה הקדושה, יש גם אמונות כוזביות. כן? כמו שיש אמונה קדושה, יש אמונות כוזביות. אז זה נעשה על ידי מה? זה נעשה על ידי המנעלים, הנעליים. כמו שהסברנו שהמנעלים, שזה המלבושים לרגליים, למקומות הנמוכים, שזה וסוד המלבוש כידוע בספרי הקבלה, סוד החשמל כידוע. וחשמל, אומרים חז"ל במסכת חגיגה, זה נוטריקון, חש, מל, חש ומל. חש זה שותק, מל זה מדבר. צריך את שני הדברים, אתה צריך גם לשתוק וגם לדבר. מה זה, מתי לך לדבר? מתי עלינו לדבר? מה? לדבר דיבורי אמונה, לשאול שאלות, אני רוצה להבין, שאלות הבנה. אבל לפעמים צריך לשתוק. למה צריך לשתוק לפעמים? כי יש דברים שהרבנו אומר, יש שאלות שאין הזמן מספיק לבערם. כלומר, תשאל אותי שאלה, אני יכול לתת לך תשובה. כמה זמן תארך התשובה? תלוי בשאלה. יש שאלה שאפשר לענות לך תשובה בחמש דקות,
יש שאלה שצריך שעה להסביר לך את התשובה, יש תשובה שצריך כמה ימים, מה שתבין, יש שבועות, יש חודשים, יש שנים, ויש כמה גלגולים, ויש תשובה שהזמן לא מספיק, מיליון שנה לא יספיקו לתשובה, גם לא מיליארד שנה לא יספיקו לתשובה. אז אם אתה תיכנס לשאלה הזו, מה יקרה לך? אתה תשאל רק עם שאלה. לכן שאלות כאלו אסור לשאול. בדיוק, אתה נכנס למקיפים שמעל הזמן, שהמקיפים האלו אי אפשר לבאר אותם, רבנו אומר. לכן אתה שבור הוא אומר למשה רבנו שתוק, ככה עלה במחקבה תחילה. אז מי שיש לו את ה... רק הדיבור, בלי השתיקה, הוא יפול לתפילה. צריך חש קודם, קודם חש ואחר כך מל. צריך גם חש וגם מל. צריך לפני הדברים, זה בעניין המנהלים. אז עכשיו החכם לא נעל לו, פשוט מה הבעיה של החכם? להבין. למה? החכם. ממה זה בא? מהגאווה שלו. לא נעל לו. מה, אני לא מבין? אני מבין את כל חביבי. הכל אני מבין. ואני אבדוק, ואני אסתכל, ואני אראה, ואני אגיע למסקנות בכוחות עצמי. אל תגיד לי, לסמוך, אמונה, עניינים, זה לא מתאים לי, אני קטן עליי, כן? פה מתחילה הטעות שלו, ובאמת הטעות שלו מתחילה במה? בגאווה, בגאווה. ממש נתן לו גאווה. מה, כמו שאמרנו, אם הוא לא יחכה, אין לו גאווה, אני אדם חזור את זה, מה אני יכול לבדוק? לא, יכול להיות חכם, ואם לא הייתה לו גאווה, זה היה גם מגיע למסקנה, כי בא אנוכי מאיש, כמו ששלמה אומר, שהיה חכם מכל אדם, אם זאת הוא מגיע למסקנה, כי בא אנוכי מאיש ולא בינה בינה מאיש. הוא מגיע למסקנה, איזה חכמה יש לי? איזה חכמה, אין עצה ואין חכמה ואין תמונה נגד השם? איזה חכמה יש לי כנגד השם? מה זה כדי? זה בסוף פועלת. כן, פועלת זה שמור. כן, בסוף פועלת. נכון, תמונות הפשיטות. כל החכמה, מטרתה, תמונות הפשיטות. זה יהיה גם כן, זה הסוד. עכשיו, איפה זה התחיל כל הסיפור הזה? איפה זה התחיל? בחטא אדם הראשון. מה הנחש מציע לחווה? וייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. יודעי טוב ורע. מה זה חטא עץ הדעת? הוא רוצה לדעת. הוא רוצה לדעת. והיא רואה את עץ הדעת, מעבר העיניים. זה ירידה מאמונה ל... זה ירידה. בוודאי זה ירידה. מאמונה לידיעה. עכשיו הוא רוצה לדעת. הוא רוצה לדעת. הם רוצים להבין. ניתן כאלוקים, אל תהיה סתם באדם פשוט. מה אתה עושה? מה אמונה? תלמוד? אתה רצה? עזוב, זה מלאכה, מדויה. מה אתה עושה? במנהלים? עזוב, אתה עושה באמונה. סתם באדם, אתה לא רצינות, אתה לא משהו מיוחד. כן? ניתן כאלוקים. זה משהו גדול, זה יהיה משהו גדול, זה יהיה משהו... כן, לדעי טוב ורע, אתה יודע, אתה מבין. אתה לא סומך על אמונה, אתה יודע. כן? פה מתחיל הקלקול. והתיקון אתה יודע מה שאתה במערה אתה יודע מה שאתה במערה באמת אלא תשמח על אמונה תשמח על אמונה תשמח על השם שהשם אומר לך מה אתה במערה כן תשמח פעמים כן אבל זה גם לא שלב מסוים כשאתה יודע את השם לא סלב לבוא ורסתיך לי באמונה תמשיך וידעת את השם לדעת את השם אי אפשר בשכם אי אפשר כי לגדולתו אין חקר בשכל אי אפשר לדעת את השם. שאומרים מה התורה, לדעת באמונה. על ידי האמונה אתה יודע את השם. מה זה ידיעה? מה זה ידיעה? חיבור. והאדם ידע את חווה אשתו. ידיעה זה חיבור. אילו ידעתיו, היטיב. מה זה אילו ידעתיו, היטיב? אם הייתי יודע אותו, הייתי מחובר אליו, הייתי אני הוא. אני הייתי הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אם אתה, יש לך קושיות על הקדוש ברוך הוא, קודם כל זה סימן שאתה לא הקדוש ברוך הוא. לא נורא. אתה לא מבין? בסדר. אתה לא מבין, אז מה? אילו ידעתי והייתי. אם הייתי יודע, הייתי מבין הכל, אז אני הייתי מבין הקדוש ברוך הוא. אלא זה שנסגרה דעתו מדעתם, זה סימן. סיפרתי לכם על השלושה משוגעים שהתמחו ביניהם, לא? כן. זו. מי שלך למה. היו שלושה משוגעים. ישבו ביניהם, אחד אומר, וואלה, עליי והחלמתי, והקדוש ברוך הוא בא אליי בחלום, אמר לי, אני חייב לצאת לבוא לתם ישראל. אז אני אומר, איך אתה יכול עם כזה דבר? אליי הקדוש ברוך הוא פנה של שום, אמר לי, אני המשיח, מה, איך אתה זה?
אז כשהוא אומר, אני לא זוכר שאמרתי לכם כזה דבר בכלל. אז הוא חושב אוכל עד ברוך הוא, יש לו קושיות על השם. מה יש לו קושיות על השם? מה יש לו קושיות? מאיפה באות הקושיות שלך? הגרה שלך, איזה קושיות יש לך? מה יש לך? קושיות על מה? על המערכים של הקדוש ברוך הוא, למה הוא עושה כך, למה הוא עושה כך, מאיפה הוא, זה הטיפשות, זה מה כמה אתה טיפש. בכל אופן, אז החכם הולך ומה הוא רואה, הוא רואה את הסוסים עם המרכבה ועם כלי נתימת הסוסים, שזה החמיטס, ככה זה נקרא ביידיש. ודיברנו על כך שזה עניין שהוא רצה להבין את עניין קשר המרכבה. הוא רוצה להבין מה פה יש קשר המרכבה. מי זו המרכבה? האבות. מי עוד? דוד, מי עוד? כל יהודים. אתה ואני, כולנו הצדיקים נקראים מרכבתו של מקום. זאת אומרת, האבות של מרכבה, זה מתאים לי. אבל אותו יהודי, אותו יהודי שהולך עם רספות וקעקועים ומסתובב בחוף הים ועושה כל העבודות שבעולם שגם הוא מרכבתו של מקום, מה פה אתה כבר הגזם. על מה שאמרת, אני לא ברור אצל אומר שהקל שבקלים, אתם לא יכולים להתפעל אותו. מה זאת אומרת? זה בדיוק על מה שאמרת? כל התורה של רבנו, כל העניין של רבנו בגדול זה לגלות לך שהגרוע שבגרועים הוא מרכבתו של מקום. הוא מתפאר בו. יכול להיות שהוא יכול להתמקל עכשיו, הוא בסופו של העולם. לא? הוא מתפאר בו ממש. לא, אני חוזר. זה נשמע קצת מוגזם. אבל אתה יודע למה הוא מתנהג ככה? אתה יודע למה? לא צריך לתת הרבה, סיבה אחת. הרבה זה ענפים, שורש הבעיה, איפה הוא מתחיל? אותו בחור עם רסטות וקעקועים ועושה להם, הוא לא מאמין. הוא לא מאמין שמה? הוא לא מאמין שהוא מרכבתו של מקום. הוא מאמין בעצמו. הוא לא מאמין בעצמו. יש לו ענבה פסולה. הוא לא מאמין שהוא מרכבתו של מקום. ואם הוא כן היה מאמין, ממילא הוא היה מתנהג ככה. ממילא הוא היה מתנהג כראוי. זה תלוי בזה. עכשיו, את הנושא הזה אנחנו בעזרת השם נדבר עליו היום קצת יותר באריכות. ואומר רבי נתן, בכל נדרים על הדלת, הכלל, שעיקר התכלית שבשבילו נברא העולם, הוא בחינת התקשרות לכלול תחתונים בעליונים. מי זה התחתונים? בני אדם. מי יותר תחתון מאיתנו? הבהמות. אגב, מה הקריבו בבית המקדש? המלאכים הקריבו שם? בהמות. אבל זה לא בהמות, הרב, בן אדם הקריב את עצמו. קודם כל, זה היה בהמות כפשוט. דבר שני, אומר רבי נתן, מה שאתה אומר נכון, אלו לא היו בהמות, אלא היו נשמות ישראל שנפלו בדעתם. והגיעו למצב בהמי כפשוטו. אז פה הבחור מגיע למצב, כמו שאמרנו, עושה עבודות, הוא עדיין בדמות אדם, רק שהוא עושה מעשה בהמה, הוא יכול ליפול עוד יותר, הוא יכול ליפול עד שהוא יהיה בהמה ממש, עד שהוא יהיה כבש, עז, פרה, וכן הזו הדרך, הוא יכול ליפול עוד יותר, כן? אז אלו נשמות ישראל שנפלו כל כך בדעתם, עד שנעשה מהם בהמה ממש. שתי התשובות נכונות, אבל מה שהקריבו, הקריבו בהמות. אלא אם לא התוודע על הקורבן, הקורבן לא עלה. עכשיו אנחנו הולכים ללמוד, אבל נקדימות העניין של בית המקדש, של התקרבת הקורבנות, שהביאו בהמות דייקה. וזה עשה לך הכוח השם. עובדי הילדים, מה היו מקריבים? בני אדם הם מקריבים. בבית המקדש היו מקריבים בהמות. תכף נבין למה, מה העניין הזה? עכשיו אגב, בבית המקדש
הוא המקום בו התגלה עולם הפוך. עליונים למטה ותחתונים למעלה. מי זה עליונים? השכינה. מי שהגיע מבית המקדש היה רואה איך הקדוש ברוך הוא, השכינה איתנו. איך עליונים למטה ואיך תחתונים למעלה, איך הקורבנות שהם הכי הכי תחתונים הם עולים עד האינסוף, אומר הזוהר, סילוק את הקורבנים עד אינסוף. הקורבנות היו עולים עד האינסוף, ואז היה מבין את עניין התקללות העולמות, התקשרות העולמות, שזה נעשה דווקא בבית המקדש. מה זה חורבן בית המקדש? חורבן הדעת. ברגע שנדמה לך שעליונים למעלה ותחתונים למטה, זה חורבן בית המקדש. לכן אמרו חז"ל, כל מי שיש בו דעה מעלה עליו הכתוב כאילו נבנה בית המקדש בימיו. מה זה דעה? מה זה דעה? מה אמר? מה זה דעת? חיבור. חיבור במה למה? בין עליונים לתחתונים. לדעת שהכל אחד זה אחדות פשוט, שהשם יתברך נמצא, והוא, ואפילו היהודי הכי רשע, הוא מרכבתו של מקום עכשיו. לא לעתיד לבוא, עכשיו. רק הבעיה היא שהוא לא יודע מזה. וגם אני לא כל כך יודע מזה. לכן אני מסתכל עליו בעין שלילית, והוא מסתכל על עצמו גם כבעין שלילית. ובאמת, העניין הזה נמשך, ממה הוא נמשך? מקטרוג המלאכים. השם איתם בתומתם? בתומתם, שוכן איתם בתוך תומתם. שוכן איתם, שוכן בשלון רווה. שוכן זה בשלון רווה. לא, שישכון איתם בתהרתם. השם ישכון איתם בתהרתם. השוכן איתם בתוך תומתם. להקשיב לפסוק מפורש. השם, וזה מה שרבי אומר בתורה ס"ח, בנקודת מוהר"ן, בחלק השני, תורה ס"ח, אומר רבנו כך: עיקר שלמות הצדיק, שיוכל להיות למעלה ולמטה. מה זה למעלה ולמטה? מה? תכלס מה זה? שיהיה יכול להראות למישהו למעלה ונדמה בדעתו שהוא במדרגה עליונה, יהיה מראה לו שהוא ההפך. שימו לב טוב לראשון, אני חוזר, שיהיה יכול להראות למישהו למעלה ונדמה בדעתו שהוא במדרגה עליונה, יהיה מראה לו שהוא ההפך. הרי מה זה למעלה ולמטה? אם אתה חושב שאתה למעלה, כלומר, אתה נדמה לך שהקדוש ברוך הוא מתחיל חס ושלום ממקום מסוים, ואולי נגמר במקום מסוים. הקדוש ברוך הוא שדימית אותו זה עבודה זרה. כי הקדוש ברוך הוא אין סוף. אין למעלה, אין למטה, ואם זה אין סוף, אז הוא יכול להיות במקומות הכי נמוכים. הוא יכול להיות. עוד פעם. כל הבעיה של החכם שלנו, הוא נמצא, נכון. אם הוא אין סוף, אז הוא נמצא במקומות הכי נמוכים. נמצא, זה לא יכול להיות. בוודאי, לא התכוונתי לומר בלשון אפשר, בלשון ודאי, חצובי. אבל הבעיה של החכם שלנו, שהוא מנסה להבין את זה בשכל, זה קשר המרכבה. הוא רוצה להבין איך יכול להיות, איך יכול להיות שהשם יתברך יהיה מקומות כאלה שפלים. איך זה יכול להיות? נכון? מה השכל אומר? זה לא יכול להיות. זה לא הגיוני. זה לא ראוי. כן. זה הייתה הטעות של עובדי עבודה זרה. שהם לא האמינו שהקדוש ברוך הוא, מה? הוא רם וניסה, מה הוא נראה להגיע מטה, הוא ישגיח? לא, אז הוא מסר את העולם לשליטת הכוכבים והמזלות חס ושלום, אבל הוא אין לו עסק עם הגדול עליו. זאת אומרת, מלך גדול מתעסק עם כל השטויות, עם כל התקנות, לא יכול להיות, כן? ממה זה בא? מהשכל. מה? מהשכל האנושי. כן, כן. כן, כן. חס ושלום, חס וחלילה, חס ושלום. ותדעו לכם, העבודה הזרה הזאת, גם אנחנו אימצנו אותה. ונדמה לנו, עכשיו, אחד שנדמה לו, הוא זה גדול, או אני גדול, זה קטן. זה עם השם, אהוב לי השם, זה תוצאה של העבודה הזרה הזאת.
אז רבנו, אז מה זה צדיק? שהוא יכול לעבוד למישהו למעלה, כן? ונדמה בדעתו, זאת אומרת, זה דמיון, שהוא במדרגה עליון, יהיה מראה לו שהוא ההפך. וכן להפך, למישהו למטה מאוד, במדרגה התחתונה, בתוך הארץ ממש, אפילו שתיארתי לכם מספיק טוב, אני אומר, אז תודה כעקורים וכו'. מה? עוד לא מספיק? יותר ממה אתה אומר, בסדר. היה לנסות, אני אומר. וכו'. מה זה וכו'? תמשיך. וכו'. תכלול את הכל. וכו'. ספר הבן מלאים וכו'. הבנת? יאללה, תמשיך. מעניין. תסע הלאה. מעניין שבכו'. חבב. שם השם. כן. אז גם שם השם. וכולי. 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 וגמור. וגם הם. ספר הבא מלאים וכולי. בתוך הארץ ממש שיהיה מראה לו שעד רבה הוא סמוך להשם יתברך. מראה לו היפך ממש. זה שנתבר לזו למעלה, איפה אתה רחוק, בכלל רחוק. זה לא עניין שפרה אדומה. כן, כן. פרה אדומה, אמר שלמה, אמרתי איך כמה, ודיר חוקה ממנו. פרה אדומה זה דבר, הפך השכל. הפך השכל לגמרי. מטהרת טמאים ומטמאה טהורים. זה מה שאמר הפסוק, בעידה שמשה לערפל, אשר שם האלוקים. משה ניגש לערפל, אשר שם האלוקים. עכשיו בערפל, שם האלוקים, נכון. זה החושב, המוחלט, שם נמצא. עכשיו, כל ספרי הרבה דברים מזה, נראים לך עד רבה, עד רבה. זה שנמצא בתוך האבונות, השם הכי קרוב אליו. אומר אבינה דן, ברחוק ראש חודש הלכה ג' אומר אבינה דן כך, שהלבנה, בתתבן בחודש, איך אנחנו רואים את הלבנה? במילואה, נכון? בערב ראש חודש, איך אנחנו רואים את הלבנה? לא רואים. לא רואים. בכסר, אין לו חגן. בערב ראש חודש לא רואים את הלבנה. בערב ראש חודש איך רואים את הלבנה? כמו חרמש דק. לאט לאט הלבנה הולכת ומתעבה עד אמצע החודש, ובאמצע החודש אז היא במילואה. אומר המדינת, איפה הייתה הלבנה לפני כן? נרמה? זה לא ליקוד לבנה. זה לא שהארץ עשתה צלע ללבנה, כן? יש מצב של ליקוי לבנה, שהכדור הארץ עומד בין הירח לשמש, אז זה עושה צל. לא, אני לא התחלנו את זה, זה ליקוי. זה ליקוי, זה חמה. כל ערב ראש חודש, אין לנו ליקוי חמה או ליקוי לבנה כל ערב ראש חודש. יפה. לא, לא 20 שנה, אחת כמה שנים יכול להיות ליקוי לבנה או ליקוי חמה, תלוי, תלוי בזווית של המידה שלהם. יכול ליקוי ממש, יכול להיות ליקוי חלקי, יכול ליקוי... באמצע אמרה לי, כל מיני סוגי ליקויים, אבל זה לא ליקוי, אלא מה, איפה הלבנה? היא נמצאה כל הזמן, כי... איפה היא נמצאה? למה לא רואים אותה? אומר רבי נתן, אומר רבי נתן חידוש נפלא. אומר כך, שיש לנו עכשיו אור, כן? יש גבול כמה עיניים שלנו יכולות לסבור אור. מגבול מסוים אנחנו מתחילים להסתנדר, ואחר כך אנחנו כבר לא רואים כלום. לכן אנחנו אומרים, יוצר אור, ובורא חושך, יצירה, עולם היצירה, יש ככה, עולם העשייה, עולם היצירה ומעלה בעולם הבריאה. האור נמצא איפה נמצא? בעולם היצירה. החושך איפה נמצא? בעולם הבריאה. יוצר אור ובורא חושך. החושך זה אור עוד יותר גדול, זה אור הרבה יותר גדול, רק מה אנחנו לא מסוגלים לראות אותו. כן? כמו שהסברנו, ניקח אפילו את האור שיש לנו כאן. נגיד כמה אתה עושים כאן יש לנו? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 כפול 4, איך כמה זה? נו, חשבון. 480 ועד, כן? 480 ועד יש לנו פה. אנחנו נכפיל את זה, פי 100, נניח. אם היה לנו פה 4,800 ועד. לא פי 100, 48,000. לא פי 10, פי 100. אתה יודע מה היינו אומרים פה? שחור, כולנו. אז יש פה חושך ויש פה ריבוי אור. לכן הסגין האור נקרא, סגין האור משהו שהוא רואה הרבה אור. רואה יותר מדי, יותר מדי אור. אז אם כן, הלבנה בערב ראש חודש, למה לא רואים אותה? אומר רבי נתן, כי מבחינת המרחק בינה לבין השמש, אז היא הכי קרובה לשמש, ואז היא מקבלת אור בכזו עוצמה חזקה, שאתה פשוט לא יכול לראות אותה. היא
ובאמצע החודש, שאז אתה רואה את הלבנה במילואה, אז היא הכי רחוקה מהשמש. מי זו הלבנה? עם ישראל נמשלו למה? ללבנה. אז יש בעם ישראל כאלו שהם מוארים, צדיקים, גדולים. איפה הם עומדים? רחוק. יש כאלו חשוכים לגמרי. איפה הם עומדים? קרוב. מה קרה לנו עכשיו? שיכול להראות למי שהוא למעלה, ונדמה בדעתו שהוא במדרגה הלדה, יהיה למראה לשהוא ההפך. אתה יודע למה אתה מואר? יש את הרחוק. וכן ההפך, למי שהוא למטה במדרגה התחתונה בתוך הארץ ממש. יהיה מראה לו שעד רבה הוא סמוך לשם מדברה. עכשיו, כמו שאמרנו, למה הרשע נשאר רשע? כי הוא לא יודע מזה. מה זה השתלשל העניין הזה? העניין הזה השתלשל מכתרוג המלאכים. כשהמלאכים, הקדוש ברוך הוא רצה לברוא אדם, מה כתרוג המלאכים? מה הם טענו? מה האנוש כי תזכרנו? אשר בנה אותך על השמיים. אדם עתיד למך תקנף. מה טענו המלאכים? אתה הולך לברוא אדם? מה זה? אדם? בני אדם? מה הוא יעשה בן אדם הזה? יגנוב, ירצח, ישקר, ינאף, יעשה את כל התאוות שבעולם? מהדבר הזה אתה הולך לקבל שעשבועים? מזה? קינאו על כבוד השם. זו קנאת המלאכים. הם מקנאים על כבוד השם, ריבונו של עולם. אנחנו דואגים לכבוד שלך, יהיה לך פדיחות, ביזיונות. אתה עושה את הטעות הזאת. מזה אתה רוצה לתת תורה? מה? כן, תן לנו את התורה, אנחנו נשמור עליה, שתנה אותך על השמיים. תן לנו את התורה, אנחנו נשמור עליה כמו שצריך. מה יעשה בתורה הזאת? רק פדיחות יעשה בתורה הזאת. מה עונה להם משה רבנו? עונה להם, אומר, הקדוש ברוך הוא שולח את משה לתת להם תשובה, לענות להם תשובה. המלאכים, אומר רבי נתן כאן, שעצם שאלת המלאכים מראה עד כמה הם לא מכירים את השם. אם אתם שאלתם שאלה כזו, זה מראה שאתם בכלל לא התחלתם להכיר ולדעת את השם. מראה שאין לכם בכלל שום טיפת דעת. כי רבנו אומר שמי שיודע קצת מגולותי דברה, יודע שהשם בא עד רבה, יש לו שעשו ממי? מהאנשים, מהרשעים. והבית התהילה, מה זה הבית התהילה? רצית תהילה ושבח ממי? מגושי עפר, קרוצי חומר. אז אם אתם הקשבתם את הקושייה הזו, זה מראה על כמה אתם בכלל לא יודעים כלום. עכשיו, הכתרוג הזה התחיל במה? מכתרוג המלאכים. הכתרוג הזה היה סיפור, זאת אומרת, אתם חושבים? הוא עדיין רלוונטי לצערנו. עדיין רלוונטי. הכתרוג של מה אנוש כי תזכרנו. ואנחנו גם אומרים לעצמנו, וואלה, באמת מה אנוש כי תזכרנו. באמת מה אני שווה. באמת אני על הפנים. איך התפללתי היום? תראה, מה עשיתי היום? מה זה? למה הקדוש ברוך הוא? בשמו הוא צריך אותי? בשמו הוא צריך את השם שלי? בשמו מה הוא צריך? אז בואו נעשה הבנות. למה? לא יכול להיות שיש לו שעשוי ממני. לא יכול להיות שיש לו נחת מאחד כמוני. ממה זה נוח? על מי אנחנו סומכים? על מי אנחנו סומכים? על כתרוג המלאכים. שמעתי, מלאך, בואי נאמר מלאכים. מלאכים, שואלים. מי אני? כן? אז הכתרוג המלאכים הזה, הצדיק מראה לדרי מעלה. מי אלו הדרי מעלה? המלאכים בפרט. הוא מראה להם מה חנית, מה פשפשת. מה ראית, מה מצאת. מה אתה ראית? אתה ראית את גבול קצר החמים של השם? אתה מכיר את השם? שמחמת אתה מקשה קושייה, תשמע, נראה לי שיש פה משהו פה, טעות ב... כן? אז זה ה... איך נקראים כלי רתימת הסוסים? חמיתס. מה חמיתה? מה אומר לו? מה חמיתה? מה? הוא רוצה עכשיו, אבל החכם שלנו הוא רוצה להבין את עניין של קשר ברכבה, הוא רוצה להבין את זה, מה הוא רוצה להבין את זה? הוא בספר שלו, הוא רואה. מה חמיתה? חמיתה זה ראית. הוא רוצה לראות, להבין, לדעת, ו... והקופסה, השכל.
פה מתחילה הבעיה, פה מתחילה הבעיה. לכן, אומר רבי נתן, וכל זה נמשך מהדעת שלהם, של אותם המלאכים, מחמת שנדמה להם שכבר הם יודעים איזה ידיעה מהשם יתברך, וכפי ידיעתם את גדולת השם יתברך, אי אפשר לקרב אליו יתברך, מרוחק ומקושן כזה. בפרט אם הוא פגעו מאוד, אבל הצדיק הגדול במעלה מאוד, מאוד, מבחינת משה, הוא מוסר נפשו בעד כל ישראל, בעד הגרוע שבגרועים, אפילו בעד הגרוע שבגרועים, אפילו בעד פושעי ישראל, הוא משתדל, הוא מתייגע כל ימיו במסירות נפש, הוא מקבל על עצמו איסורים קשים ומרים כדי לקרב כולם לשם דברה, שמשה רבנו נספלק, איך הקדוש ברוך הוא הספיד אותו? מה הוא אמר? מי יקום לי מרעים? מי יתייצב מפועלי אבן? מי? מי זה מי? מי זה צדיק? מי יקום לי מרעים? עכשיו מי יגלה את הרחמים שלי? עכשיו רואי ועבור, כן, עכשיו רואי ועבור, עכשיו הכיתוב של המערכים, עם ישראל יאמינו לכיתוב, רואי ועבור, מה יקרה? כי הוא הגיע לתכלית הידיעה שלא נדע. לאיזה תכלית הצדיק הגיע? לתכלית הידיעה אשר לא נדע. כל הכדרוג הזה נמשך, מאיפה הוא נמשך? מהדעת. הוא חושב שהוא יודע. הבעיה שאני יודע שאני לא יודע, אז אין כדרוג. כי למה אני חושב שהקדוש ברוך הוא לא יכול להיות עם אותו בחור עם רסטות וקעקועים וכו' וכו'? למה? למה? אני חושב שאני יודע שזה לא יכול להיות כזה רב. אבל אם אני יודע שאני לא יודע, אז זה יכול להיות. זה יכול להיות. אין פה קושייה בכלל, לא מתחילה קושייה. הקושייה מתחילה, אז פה, כמו שאמרנו, צריך קודם כל חש, קודם כל שתיקה, זה סוד השתיקה. אני לא יודע מה אני שואל בכלל, אני לא יודע. אז משה הגיע לתכלית הידיעה, עכשיו לא נדע, הוא יודע שהוא לא יודע, לא יודע כלום, אבל במילה הוא מאמין באמונה שלמה שהשם יתברך יכול להיות איתו, אימו ואצלו, אפילו מאחרו שבגורים. וזה ביטול הכיתוב. ודי כאן מחמת זה הוא מסיק בהשגתו העצומה שהשם יתברך מקבל תענוג ושעשועים מכל מדרגות התחתונות ויותר. כמו שאמרנו לכם, הטעם הוא עושה מנעלים, למה הוא עושה מנעלים? למה הוא משתתף למנעלים? לרגליים. אבון עקבה יסודני. אנחנו דור עקבית הדבשיחה. העיקר זה לדור שלנו. העיקר זה למקום הכי נמוך, שנמצא הרגליים עודות מוות. שנמצא בתוך האבונות. ולגלות להם, תדע לך השם, אוהב אותך, מתמהר בך, איתך, עמך, אצלך, קרוב אליך. אם הוא רק יאמין לזה, כמו שאמרנו כבר, הוא לא יעשה יותר אבונות. כל האבונות הם תוצאה ישירה מזה שאדם לא מאמין לזה. הוא חושב, לא יכול להיות שאני מרכבה זה מקום. לא יכול להיות. לא יכול להיות. מה, הקדוש ברוך הוא עליי? איך אנחנו אומרים לרוכב בערבות? על מי הקדוש ברוך הוא רוכב? על מי הוא רוכב? על הערבות. מי אלו הערבות? הרשעים שהם לא טעם ולא ריח. זה האופנוע של הקדוש ברוך הוא. אתה יודע, העם לי דיווידסון שלו. מה? מה? אבל שלי, עבור מלאם, על הפחים הקטנים ימש, אותו מילה מילה. אה, יפה. זה עבר. כן. זה העניין זה שלנו. הקדוש ברוך הוא רוכב על הערבות. כן? מה? זה המלכות, זה המלכות. הוא ירכב בי, וזה גם המלכות, יש בית. זה מה שאמרתי, זה ארלי דיווידסון של הקדוש ברוך הוא. הרי מה נדמה לנו? נדמה לנו שהקדוש ברוך הוא עליון, על מה הוא נמצא? על אלו שנמצאים למעלה, כן? נכון? כתוב המשיח, ועמדו רגליו על הר הזיתים. איפה עומדות רגלי משיח? על ההר. הוא מגלה לך שאלו שהם בחינת רגליים, איפה הם נמצאים?
הלמעלה, עליונים למטה ותחתונים למעלה. הר לי. אפילו שאני, בזכות מה? בזכות דיוויד סון, בן דוד. משיח בן דוד. זה גילוי של משיח בן דוד, שבמדרגות הכי תחתונות. זה סוד הברגר לעני, הברגר לעני, ברגר זה הר. ברג זה הר, ברגר זה הר. זה חדש של השם? אז לך תחמית את הדבר מי זה בורא את זה. הכל מאוחד בתורה הקדושה, יש לך סמורה. אז זה גילוי של משיח, שהוא מגלה לך את העניין הזה של שאפילו הרשעים, אפילו אלו שבקרת רגלים הם נמצאים למעלה. הבעיה היא שהם לא מאמינים לזה ולא יודעים מזה. אם הם היו יודעים ומאמינים לזה, כך משיח יחזיר כל העולם בתשובה, יגלה לכולם את הסוד הזה, שבאמת הסוד הזה כבר כתוב בספר הבדו, זה לא משיח לא יחדש שום דבר, הוא פשוט יגלה את האור הזה של רבנו. רבנו אמר, הכנתי כלים במשיח. רבנו כבר הכין את הכל, עכשיו נשאר רק לגלות. נשאר רק... עד רבה, כל מה שהמדרגה הנמוכה ביותר, מקבל ממנה שעשורים יותר ויותר. עד רבה. השם יתברך יש לו שעשורים, מי יש לו שעשורים? מהמלאכים? לא. מהשרפים? לא. ומי יש לו שעשורים? והביא את התהילה ממי? מגושי הפך עושה חומר. כמה שיותר קרו, או יפי, השם בא לזה יותר שעשו ממך, אז תעבוד אותו, טוב מאוד, מצוין, תעבוד אותו איך שאתה, כמו שאתה, יהיה לו ממך שעשוים חבל על הזמן, טוב מאוד. כשעולה לפעליו, איזה נחת רוח משם, כי זה עיקר גדולתו יתברך, במקום שאתה מוצא גדולתו, שם אתה מוצא על ביתנותו. כמה שהוא יותר למטה, שם אתה מוצא גדולה יותר. כמה שהמקום יותר נמוך, כך יש לו יותר שעשורים. זה עיקר גדולתו יתברך. כשהרחוקים ביותר מתקרבים אליו, הוא מראה במי הוא מתפעל. זאת אומרת, אתה יודע, זה, הבחור הזה, כמו שאנחנו אומרים, אתה יודע מאיפה הבן אדם הזה בא? אתה יודע מאיפה הבן אדם הזה בא? הוא עשה ככה וככה וככה, אבונות, בא ממשפחת הזאת וזה וזה. הנה, הוא חזר בתשובה. היה מזה התפערות, נכון? מתי? אז כמה שהמדרגה יותר נמוכה והקדוש ברוך הוא ומגיע משם איזושהי עבודות השם, אפילו משהו קטן, מזה נעשה לקדוש ברוך הוא שעשורים חבל הזמן. למה? כי זו מדרגה נמוכה. כשהרחוקים ביותר מתקדם להביא כמו שכתוב במקום אחר, כי הלא לפי גדולת השם יתברך אין שייך אצלו כלל כבד לך הפרוח ממעשה האדם. זאת אומרת, לכאורה השכל מה אומר? השם יתברך זה אינסוף. מה זה אינסוף? אנחנו בכלל מתחילים להבין מה זה מושג אינסוף. שתבין שכל הגלקסיה של הכוכבים שלנו, יש כוכבים ורחוקים איתנו 50 מיליון שנות אור. אתם יודעים מה שזה? זה רק מה שאנחנו יודעים. מה זה 50 מיליון שנות אור? זה מרחק שהאור עושה בשנה, תכפיל את זה פי 50 פי מיליון, זה מרחק שה... וזה כלום, זה רק מה שהם, שתחתית עולם העשייה. איפה? אבל מה אנחנו מדברים בכלל? מה זה אינסוף? אז תגיד מה הקדוש ברוך הוא צריך את הפרק תהילים שלי? הוא משתה, איזה יופי, אתה אומר, איזה היגיון יש פה? איזה היגיון יש פה? וזה הייתה הצעות של עובדי עבודה זרה הקדמונים, כמו שאמרנו. אז לצערנו הרב אנחנו עדיין... קוראים, זאת חוכמת יוון, נשים מבין בלוגיקה, בהיגיון. זה החכם שלנו, כן? שהוא מנסה להביא תחיל שם הרכבה, והוא מסתכל, הוא רוצה להבין, הוא רוצה להבין איך זה, איך זה בואו, יש לו נחת ממה, מה כמוני, ממה, מה, יכול להיות, התחייה בלבדה, כמוני, כן, מה, לא מצא משהו יותר טוב, יש לו מלאכים ושרפים ואופנים, ובואו לתוכנית הקודש ומה לא, ומה? ואתנו מזניח ומחפש ממני, אני אגיד לו איזה פרק תהילים, איזה ברכה מכוונה, איזה עוד פעם אני אשמור את העיניים שלי ברחוב. ואדם הולך, כן, פגע בעיניים מיליון פעם, ופעם אחת יוצא את העיניים שלו, אחר כך הוא משתעשע, וואי וואי איזה יופי, תראה מה זה. זה פוגע בעיניים כל היום ופעם אחת יוצא את העיניים.
פעם אחת הוא להסתכל. אמרה איזו אישה, נזכר בי. נזכר בי. עושה טובה. כן. אז מה אנחנו אומרים? עזוב, זה לא נזכר בי. איך רואים? כעליך אבל השמונה קנאי זו אותה. כן, למה? זה לא מושלם. אם הייתה שלושה פיוחה, עושה את העיניים, לא רואה אף אחד דפה, החוזה מלוגנים קשר את העיניים שלו שבע שנים, יש מיד עיניים, זה פגע בעיניים שלו מיליון פעם, עכשיו פעם אחת שם את העיניים? מה? מאיפה באה הדעת הזאת? מהרעיון התאמה, כאילו אנחנו יודעים משהו, מאיפה אנחנו יודעים? על מי אנחנו סומכים? אנחנו סומכים על כתרוג המלאכים. על זה אנחנו סומכים. זה מה שאמרתי שיוסף, הרי רבן אמר, מי נקרא צדיק? זה שמראה לגדולים שהם רחוקים, ולקטנים שהם קרובים. יוסף הצדיק היה, היו שם אחיו בני לאה ובני בלעה וזלפה. אומר בלעת, מי אלו בני לאה? בני לאה זה הדרים מעלה, הקדושים, הטהורים. מה יוסף אומר להם? הוא מביא דיבתם רעה אל אביהם, הוא מלכלך עליהם. מלכלך עליהם. אוכלים אלה מן החי. עכשיו, איך? איך הם קראו לבני השפחות? איך הם קראו להם? עבדים. אמרתכם, שפחות, אתם עבדים, אתם סתם. אומר רבי נתן, מי אלו בני בלעה ובני זלפה? בני הבלעות והזרעפות. בלעה חזק עם אלושרים, או זרעפה חלקם. כל אלו שנמצאים, מה זה אומר רש"י, במדור השדים, אלו שנמצאים איפה? איפה נמצאים? במיץ של הזבל, עם כל השדים, כל השדלדים. אלו בני בלעה ובני זלפה. ואיפה נמצא יוסף? נער לבני בלעה ובני זלפה. אתה הולך לחפש אותם, איפה הוא נמצא? איתם. איפה הצדיק נמצא? איתם, עם הרשעים, אומרים המפרשים, כל המסיבות שלהם, הוא היה... תמיד היה איתם ביחד. אתה אומר, וואלה, זה צדיק זה. זה צדיק זה. איזה צדיק זה? כן. ורעתו הצדיק, שאני אסף, עובד למה, מי זה צדיק? זה שיכול להראות לגדולים, ונדמה להם שהם גדולים, יכול להראות להם, הם רחוקים, ולקטנים, ויכול לדעות להם שהם נבחר יכול להצפתם. מי חולק על יוסף? מי מוכר אותו לעבד? כולם. גם בני בלעה ובני זלפה. גם הם עושים יד אחת עליו. למה? למה? מילא בני לאה, מובן. בני בלעה ובני זלפה, אדרבה, הוא בנה של רחל, היא לא שפחה, היא הגבירה, כן? במקום, עכשיו הוא איתכם, במקום שאתם תגנו עליו, או לפחות אתם תשתפו פעולה. כלומר, משתפים פעולה, אני מאפיק לכם את הלאה, איפה הם קיים, דו? אלא מה? כמו שאמרנו, בני לאה זה מבחינת הדרים מעלה, בני בלעה ובני זלפה זה הדרים מטה. בני לאה, הם מקטרגים עליהם. אומרים, לא, אתם עבדים, אתם סתם, אתם בזבל, השם לא אוהב אתכם, השם לא רוצה אתכם, אין לו ישר שם ממכם. הם מאמינים להם. מה הם אומרים? וואלה, הוא צודק, יש היגיון, עשיתי עבירות, עשיתי עוונות. כן? עשיתי עוונות, עשיתי עבירות, אז באמת, יש בזה היגיון. זה דבר אחד, דבר שני, חז"ל אומרים, עבדה בהפקר אני חלה. העבד מעדיף להישאר עבד, ובלבד שיוכל לחיות ולהמשיך בחיי ההפקרות. כלומר, אנחנו מעדיפים להאמין למסר של המלאכים, שאומרים מה האנוש כי תזכרנו, מאשר להאמין למסר של הצדיק, שאומר שהשם נקרא לך שעשרים מאיתנו. למה? כי אם יש שעשרים אז זה יחייב אותי. זה יחייב אותי להתחיל לעבוד השם יותר ברצינות. זה לא ממש מתאים לי. זה לא ממש מתאים לי. ממה זה נובע? החוסר... אני רוצה לחיות בהפקרות. אני רוצה לעשות תוכנות. שעות יסוד בשיטים, שעבדו עבודה סרה כדי להתחיל את העריות. בדיוק. כל זה בשביל מה? הבא צדיק אומר לך, תדע לך שנתחל לך בצלת צלח. לא יכול להיות. אז הדרי מעלה, הוא אומר, תדעי מה זה צדיק הזה, אני עברתי על כל התורה כולה, הוא אומר לי, אני לא יודע כלום. הרשע מה אומר? אני עברתי מזון עבירות על כל התורה כולה, והצדיק הזה אומר לי, השם איתי, עם מי, אצלי, שלושה שלי, מה, לעזור.
אז כולם חולקים על הצדים. גם בני לאן וגם בני הספחות, כולם מוכרים את יוסף לעבד. כולם מוכרים את יוסף לעבד, כמו שאמרנו. למה? זו הסיבה. כי הלא לפי גדולת השם יברך, אין שייך אצלו קהל לקבל נחת טוב ממעשי האדם, אפילו נהיה האדם הצדיק הגדול. לא, מה זה? זה משפיעות, מה זה לומר השם יברך? רק שבאמת אי אפשר לנו להסיק זאת. ומאחר שבאמת השם יברך מקבל תענוג ושעשו ממעשי בני האדם התחתונים, די כאן. כי די כאן בשבילם נברא הכל. הרי בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? בשביל מי? בשביל המערבים? לא, בשביל לא, בשביל מי? בשביל האדם. כי זה עיקר שעשועיו כשמתקשר על מטתה ועל מילאה. העיקר שעשועיו שעשועיו מתקשר עולם התחתון ועולם העליון. שזה נעשה על ידי בן אדם די כאן. כן, כל מה שהמדרגה יותר נמוכה, שעולה איזה נחת רוח לפניו יתברך משם, זה עיקר שעשועה בתענוגה מתברר אנחנו. כן, במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. מחמר שהבעלי תשובה הם מרימים מדרגות התחתונות ביותר. הרי הצדיק הגמור זה שנולד בבית חרדי, בחיים שלו לא עבר עבירה. שמירת הלשון, החפץ חיים. שמירת עיניים, רשמו שפירה. הכל אצלו ממש צדיק גמור, לא עבר עבירה מעולם. אז עד איזה מקום הוא גילה את הקדוש ברוך הוא? עד מקום X כזה. הבעל תשובה שהוא היה מה זה בלמטה? בלמיד של הזרבי, והוא מגלה משם את השם, אז הוא גילה את השם יתברך במדרגות הנמוכות ביותר. אז הצדיקים הגמורים לא יכולים לעמוד במקום הזה, כי הם לא הגיעו למקום הזה. אז מי עושה יותר תארים בשעה שלוי? הצדיקים הגמורים או הבעל תשובה? לכן נקרא שעשועה זה מעבלי תשובה, מהגירים מעבלי תשובה. מה נהם בהשגות? מה? בהשגות מחניות. הבעל תשובה יש לו כלים להשיג מה שאין אותם לצדיק את המון. אבל יקי, עכשיו שמעתי. המשל שאני אתן למשל. המשל שסיפרתי לכם, עם אותו בן, זה יכול להיות המשל. עם אותו בן שהגיע להודו, ואז, מספר לו שה... ההומלס עם התחבושת שיושב לידך, זה אבא של המלך. מי מכיר את המלך יותר טוב? הבן שנשאר בארמון ומעולם לא עשה בעיות, או הבן המופרע הזה? מי מכיר יותר טוב? בוודאי. לכן הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה בגין בישמונים בשביל שנכיר אותו. איפה תכיר אותו? איפה? למעלה? למטה. בשביל זה הוא צריך להביא אותך למטה. בשביל זה הדור שלנו הגיע כבר לתחתית, לתחתית של התחתית, ודווקא ככה נכיר אותו לדבר, וזה מה שהצדיק מגלה לך. גם אף אחד, גם להתחבר למסר של הצדיק, זה דווקא אחרי שהגעת לקנטים. הגעת לקנטים. זה מה שדיברנו, אני לא זוכר, דיברנו את זה בפעם שעברה, זה עניין המשבר, אדם עובר משבר. מי מגיע לצדיק בדרך כלל? אחד שעבר משבר. מה זה משבר? אישה שקורעת ללב בדרך כלל נקראת יושבת על המשבר. מה זה משבר? מה? מקום הלידה. מצב הלידה. אבל משבר זה מין מעבר, מצב ביניים כזה. זאת אומרת, תקופת ההיריון תמה, ואנחנו פתאום מחכים ללידה. אבל בשביל להגיע ללידה צריך את המשבר. בשביל שיוולד משיח, בשביל שיוולד משיח צריך את המשבר. משבר, עכשיו רוב העולם שאין להם דעת, המשבר מפיל אותם לעצלות, מפיל אותם לדיכאון, מפיל אותם ברוחם. הרבה אומר, אתה נפלת על המשבר יופי, עכשיו אתה יושב על המשבר. איך תהיה ילדה וזאת אפילו נגיד מזל טוב, עוד יהיה מזל טוב, נקרא. כן, זה לא יהיה איזה משבר, זה... כזה משיח, קודם לדעת. אז בשביל להתחבר לצדיק, ללדעת של הצדיק צריך קודם כל שבן אדם, מפרקים אותך, מפרקים אותך מהנשק שלך, מפרקים אותך. אני יודע מה קוראים לזה, לזריקה זה תפיד אורן, הפי. זה הפי, אה, בדוח. כן? אז המצב הזה, כמו שאמרנו, בשביל להבין את המסר של הצדיק, אתה לא תבין אלא אם כן, ירדת למעלה. אז הגילוי, כמו שאמרנו, זה לא שההתרחקות
תביא אותך בשלב מסוים להתקרבות, בעצם ההתרחקות תגלה בצורה הכי חזקה. כמו שאמרתי, אני חושב שהרבי מלך בזמן שהוא מגלה לו, תדע לך שהאבא שלך יושב איתך, ועכשיו הוא התברר לו שעכשיו כבר כמה שנים אבא שלו איתו ביחד הזה ולשוכן איתם בתוך קומותיו. זה היה הרגע הכי חזק, הכי חזק שיכול להיות, כן, של הגילוי של עכשיו גילה את אבא שלו, עכשיו הוא מבין שהוא בכלל הכיר את אבא שלו, אבל את הקטע הזה לזכור כל החיים שלו, איזה מפגש זה היה. נכון, הם עדיין בתוך הזבל, נכון, עדיין הם בתוך כל הג'יפה, אבל איזה שתבח שמו לעד. עכשיו, איפה זה צריך להיות? זה אי אפשר לגלות לך בשלט רחוק, אי אפשר לגלות לך את זה, זה רק להעביר אותך על הבשר שלך. הלימוד על הבשר זה לא לימוד, רק מספרים לך, אתה יודע, הוא מחמר, הוא אוהב אותך, אך זה יותר טוב, כן, אתה לא תבין את זה, אתה, הלב שלך לא יבין את זה, בשביל שהלב שלך יבין את זה, מביאים אותך לשם. לכן מי שמתקרב לצדיק, אתה רוצה להכיר את השם, או אני אכיר לך אותו, בוא אחריי. ואז מכיר לך את השם, עושה איתך כל מיני תהליכים, כל מיני ירידות, כל מיני בלגנים. עכשיו אתה תכיר את השם, עכשיו אני יודע לך כמה השם איתך עם חבץ כתב. זה כתוב יוסף, הוא המשביר. הוא המשביר. הוא מוביל חדשי ברן. נכון, נכון. באמת, באמת, יוסף גם גרם להם, כן, בשבר שהם שוברים. כן, כתוב, כן, בשבר שהם שוברים, ביוסף זה נאמר, כן? הוא המשביר, הוא גורם את השבר הזה, והוא גורם לעם, והוא גורם בגדול ליעקב, ושבעים, עשת יעקב, לרדת למצרים, מי קרמתי ירידת מצרים? יוסף, הצדיק, כן? ודווקא, או אחר כך הצדיק, שזה משה, שזה טוניאן, כן? משה לוקח, וכך את עצמות יוסף אמו, שזה עצמותו של יוסף, שזה עצמות הצדיק, אז עכשיו הוא מוציא אותך ממצרים, ואז הוא נותן לך תורה, אבל בשביל לתת לך תורה, אתה חייב לרדת קודם ממצרים, אי אפשר לתת לך תורה. מה? לא יכול לקחת את יעקב, בשביל נשות יעקב, להיכנס אותם, לעשות מתן תורה, ככה, הכל בקדושה ודהרה, למה צריך כל הבלגן הזה לרדת למתת שם את אומה ואז להוציא אותה? מה אי אפשר לעשות בצורה יותר יפה? כי אתה לא תבין, אתה לא תבין, אתה לא יכול להבין את זה, אתה לא תאמין למסר כמו שאמרנו. בשביל להבין את זה, כדי לקבל את האור הזה אתה צריך להכין כלים, וזה הכלים של הבעל תשובה יש, מה שאין אותם לצדיקים הגמורים, לא בידת הנומר, כי הבעלי תשובה שלהם כלים, הם הכינו כלים ולכן הם יכולים להבין את זה. הצדיק גמור לא יכול להבין את זה, הוא לא יכול להבין. אדרבה, אנחנו נגלה למלאכים, מה נגלה להם? מה פעליהם? זה הקונטרה, זה התשובה של מה חמית המח משפט, של מה האנוש כי תזכרנו. הרי מה שואלים המלאכים? מה האנוש כי תזכרנו? אנחנו נגלה, מה פעליהם? בוא תראה מה פעליהם, בוא תראה איפה השם היה איתי. אתה לא מאמין באיזה מקומות הוא היה איתי. המלאכים נגידו, עכשיו אתם מבינים למה צריך בן אדם, עכשיו אתם מבינים למה צריך בן אדם שיחטא ויפול מטה מטה מטה, עכשיו התחלתם להגיד שאתם לא יודעים כלום, בשביל זה צריך את זה. אז כל ה... כמו שאמרנו, זה תלוי בזה. עכשיו זה סוד, אומר אריזה שעתיד להתגלות אור מה החדש. מה זה אור מה החדש? מה זה האור הזה? מה? נו מה? מה האדם תזכרנו? מה? מה האדם תזכרנו? בפיילה? מה האנוש כי תזכרנו זו השאלה? מה פעליהם? הוא אומר לך הצדיק, הוא שואל לך מה? מה אתה יודע? מה חמיתה? מה פשפשת? מה? מה? תגיד לי מה? יודע? ואם אתה זוכר להבין את אור מה החדש הזה, עכשיו האור הזה בשביל לגלות אותו צריך ירידה גדולה, לכן העליסה ניבה על זה שהוא עתיד להתגלות. צריך קודם כל, כמו שאמרנו, צריך שהבן מלך ירד לאודו, ירד עד למטה מטה מטה מתחת לשולחן, ואז הוא יוכל לגלות כמה פעמים. זה עתיד להתגלות, כן?
אנשים לא פוחסים השכל ולא מתחלכים עם הצדיק, למה זה נובע? מזה שחושב שהוא יודע. הוא כבר חושב, זה המלאכים, זה עוד פעם. אנשים אליהם מפעילה, אבל לא ראיתי אם יש אנשים בכל הגלגול הזה, לא ראיתי אותם מופיעים. עוד פעם, מי שרוצה להכיר את הצדיק... זה הסרט שקורה, זה לא נגמר. זה לא מעלה. אז מה, יש להם קושיות, אימוצים? למלאכים יש נפילות? כל הזמן. למלאכים יש נפילות? לא. לא. אחרי שפוחס הוא שרשוי מהם. אין לו. לא, אין לו, אין לו שרשוי. רובוטים. מה זה חוכמה? חוכמה לבות השם ברח ותחושב את הערה ואתה לא נפלת מהעולם? זה לא חוכמה. זה אבי את התהילה ממי? מקושי הפקו שחומר. ממך יש לך שבוק הוא שבח. למה? כי אתה כל הזמן נופל. וכל זה עוד פעם כאן. ועוד פעם נופל ועוד פעם כאן. אנחנו תקום. אנחנו תקום. ולכן אמרו, אנחנו תקום. כאן ונופל, כאן ונופל, כאן ונופל. נופל לכאן, נופל לכאן, עוד פעם, כל הזמן ככה, זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה. עונה לבינת, מה זה בראשית ברא אלוקים? מי זה ראשית? מי זה ראשית? עם ישראל נקרא ראשית, נכון? מה זה בראשית? עונה לבינת, בשביל ראשית. מה זה ראשית? ראשית זה התחלה. הקדוש ברוך הוא יודע למה ברא את העולם? בשביל התחלות חדשות הוא ברא את העולם. בשביל שתתחיל מחדש. בשביל ראשית. לא ישאל אותך בעולם האלה מה הספקת, אלא כמה התחלות חדשות עשית במשך החיים שלך. בשביל להתחיל מחדש צריך לפעול ולקום ולפעול ולקום ולפעול. זה מטובו מחדש. מחדש, כן. זה כל מי שמתקרב לברסלב. דבר ראשון, קודם כל אותו, שיהיה לו עזר רע. ולא שם מזיר עליך עם עזר רע. ודאי. באמת שמבחן כניסה לברסלב, קודם כל מרסקים אותו, מורידים כל פעם נפילות, ואז זה מחזיק לעזר רע, מתקרב לברסלב. אבל זה עוד פעם, זה לא בדיעבד כזה, יאללה טוב, עזר רע. יאללה, בדיעבד. אלא זה לכתחילה. אין אדם עומד על דבר הלכה, אלא אם כן נחשב בו. כדי להבין את המסר תחת את הכישלון, והייתה המחשבה הזו תחת ידיך, אלו דברי תורה שהם דם עומד עליהם אליהם כנחשב בהם, אומר אמר, הרשה שזה לכתחילה. אתה לא יכול להבין, בלי הכישלון. לכן עם ישראל, היו צריכים את מצרים של קבל תורה. היו צריכים ליפול בעקל בשביל שיתגלו עליהם השלושת עמדות של הרחמים. דוד המלך היה צריך את הכישלון עם בת שבע בשביל שתתגלה התשובה ליחיד דרכו. צריך חבר לנו תורת עובדת, היה צריך את זה בשביל הגילוי הזה. נכון, זה המשבר. אנחנו שימו לב שהמצב הולך כזה, הכל מתחיל להתרועע, להתפרק, גם בגשמיות, גם ברוחניות, גם הביטחון, גם הכלכלה, גם הדור, הכל כזה, לא יציב כזה. כי אני אגיד לכם יותר מזה, תארו לעצמכם עכשיו היה ביטחון פיקס, כלכלה פיקס, קדושה וטהרה פיקס, הכל, חינוך ילדים פיקס, שלום בית פיקס, הכל פיקס. מגיע משיח, שלום, שלום, אני משיח, מה היינו אומרים לו? לא, היינו אומרים לו, פשוט מאוד, כבוד המשיח, למה באת? לגאול אותנו? אנחנו מסודרים. אנחנו לא צריכים משיח. לא צריכים אותך, ממש לא. אתה יודע מה? תבוא עוד 50 שנה, עוד 100 שנה, אולי אז נצטרך אותך. עכשיו אין צורך. עזוב, אתה מפריע לנו באמצע העניינים. צריך לנו ביטול צריך. לך, עזוב אותך. מה אתה אומר? מי צריך משיח? מי צריך משיח? מי צריך משיח? מה באת לדבר על דמוח? זה בכלל לא משיח. במילים פשוטות. למה משיח מתעכב? כי אנחנו לא רוצים אותו. כי אנחנו נדמה לנו שאנחנו יכולים להסתדר בלעדיו. זה הסיבה, שום סיבה אחרת. ברגע שאנחנו באמת נהיה במצב של יושבת על המשבר, נהיה במצב של נבין שבאמת אנחנו בפרעיה, אבל לא משבר עם עצבות, משבר שאיתן באמת, וואה, באמת, אין כלום, אבל בלאגן. אה, אחרי רוב השיעה, ברוך הבא, לא שבאת. טוב שבאת, תקריבו לכם, תכנו תמיד למשיח.
עכשיו, גם מבית השלוש שיבאתי. אז כמו שאמרנו, הגילוי הזה צריך להיות דווקא במקומות הנמוכים. עכשיו, ואז מסביר רבי נתן, עיקר יצר הרע נמשך משתלשלות, כתרו גם מלאכים שכתרגו על בריאת האדם ואמרו לשם ברך, אדם עתיד למך תקמך ולהגז הקמך. מה ידע שתזכרנו? כי אלו המלאכים שהם בחינת הרם הלאה, נדמה להם שכבר יודעים איזה ידיעת בגדולת השם ברך. ולפי ידיעתם את גדולת החורי ברך, שהוא ברך רם וניסה נורא ונסגר מאוד, לא יכול להביא כלל בריאת האדם איך שניה שהשם ברך יקבל נחת רוח לבן אדם גשני כזה, שהוא טיפה סרוכה, גוש אפר, והכן כתרגו עליו, אמרו מה אלו שתזכרנו. עכשיו, אחר כך הוא מסביר פה את עניין המרגלים. מי היו המרגלים? מי היו? ניסים. גדולי ישראל. הם נכנסו לארץ ישראל, ואז הם נפגשו, עם מי הם נפגשו? עם הנפילים. מי היו הנפילים והענקים? החמן, ששי ותמי, שהיו בני ענק, שהם היו מבני מי? בני אלוקים שהם. המלאכים, כן? עזב עזאל, שירדו למטה. והם יצאו. ואז הם אומרים, ואני בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. אומר רבי נתן פשט נפלא. וזה שאמרו המרגלים, ושם ראינו את הנפילים, ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. היינו, שהתלבש בהם כתרוג המלאכים, כשהם נפגשו במלאכים, מה הם שמעו? מה הם שמעו? מה היינו שכתזכרנו? אז הם אמרו, וואלה, באמת מה היינו שכתזכרנו? מה, הם אומרים, אגוד הסבורת. הם אומרים, סברה טובה. מה אין לו שתזכרנו? באמת מה אין לו שתזכרנו? ואני בעינינו כחגבים, למה? כי וכן היינו בעיניהם. למה היינו אלו על הפנים? כי כך הם התייחסו אלינו. כמו שאמרנו, אותו בחור עם רסטות וכעקבוים וכו' וכו'. למה הוא מתנהג ככה? למה? כי הוא לא מאמין שהוא מרכבה של מקום. למה? אז ככה מסתכלים עליו, הדרי מעלה, הצדיקים, הצדיקים במרכאות, כן, ומה שהוא קורא להם, נותן להם חשיבות, ככה, המלאכים, וגם הדרי מעלה בעולם הזה, רבי נתן אומר, שדרי מעלה זה לא דווקא מלאכים, גם בעולם שלנו יש בכלל דרי מעלה. אלה קוראים, זה מה לא שווה כלום. הוא אומר, באמת אין לא שווה כלום. באמת אין לא שווה כלום. מה אין לא שתזכיר לנו? באמת מה אין לא שתזכיר לנו? אז פעמים בעינינו ככה גבים, למה? כי לכן היינו בעיניים. אז הצדיק קודם כל הוא סותר, את מה הוא סותר? את הדעת של הדרי מעלה. מראה את הדרי מעלה הם לא יודעים כלום. ואז הוא אומר מה? המלאב הוא לא יודע כלום, אתה מדבר שפירו. איזה זה שושל כזו שאלה? הוא מראה שהוא לא יודע כלום. כי אם הוא יודע קצת מגדולת הבורא דברה, אני מבין שעד רבה, עד רבה, השם דבר שאתה תחת ושעשי ממי, דווקא ממך. עכשיו אם כן, בבקשה, השם איתך איתך ואצלך. עכשיו תאמין לי שהשם איתך איתך ואצלך. וזה בעצם, כמו שאמרנו, זה ההכנה למשיח. זה ההכנה לגאולה, שכמו שאמרנו, שהגילוי של משיח זה יהיה גילוי הרגליים. הרגליים זה הנצח והוד. הנצח והוד כידוע זה כנגד שני הבדים של הערבות, שיש לנו בלולב. הלולב, יש לנו שם ארבעה מינים. הלולב עצמו זה, זה היסוד, זה, כן, זה היסוד, זה נכון. השלוש הדסים, שלושה הדסים, כנגד חסד, גבורה, תפארת. כן? עכשיו, האתרוג זה כנגד המלכות. הערבות זה כנגד הנצח והוד, שזה הרגליים. לכן הרשעים נמשלו לערבות, והם איפה נמצאים? ברגליים, במקומות הכי נמוכים. אתה עושה מרעלים לרגליים. משיח מגלה לנו את הגילוי של הרגלים. מה נבוא על הערים, רגליים במסר, עמדו רגליו על הזיתים, כמו שאמרנו, הגילוי של משיח, זה הגילוי הזה של הרשעים הכי גדולים, שזה נמצא בספרי רבנו, כמו שאמרנו, זה הראש של רבנו, זה של משיח, זה הגילוי הזה, הוא מגלה לך את העניין הזה. לבשר זה גם השתר. לבשר זה עושה משבר, יפה. אז המשבר עושה כבר לבשר. זה לא ברור, יפה. זכית בדיסק כמו עד 10 שקלים. פעם הייתי בשיעור, אז
מישהו אמר שגם אנחנו סומכים על העבודה, אנחנו לא תהיינו דיבורים בדמיונות, זה רב אחד. כן. הוא אמר שמי שבא גם בגוין, ומי שאשתו בשלום עשתה טעות, ושאתה רבקה, והתחיל שם להביא, והוא בא גם בחשמל של בזק, ואין לו פיקוד, התחיל להביא שם דיבורים. חשבל ראש הבזק, לא משנה. עכשיו, מי אלו המלאכים? מי אלו אדם ומלאכ, כמו שאמרנו? מי אלו? המלאכים, מי עוד? גם בבדים כאלו, גדולים, הם גדולים. המרגלים, היו אנשים גדולים? מלאכים. היו אנשים גדולים? נשיאים. גדולי ישראל. עם זאת, הם טעו. למה הם טעו? כי הם האמינו למלאכים. למי הם לא האמינו? למשה, לצדיק. רבנו נשמע משה. אם אתה מאמין למלאכים ולא מאמין לצדיק, התוצאה תהיה שאתה תחליט שאותו בחור, כן, כמו שאמרנו, עם רזקות, כעקורים וכל המרים בישים, מה? זה בפתאום! זה... אם היית מאמין לצדיק, אז היית מוכן להשפיל את הגאווה בסליחה שלך ולהאמין שאתה לא יודע כלום, אז היית מאמין שהשם יכול להיות גם איתו. כי אני לא יודע, אני לא יודע שום דבר. אני לא יודע כלום! אמרתי איך כמעט רבוקה ממני, אבל מה, הוא יודע מאיפה, הוא יודע, מה אתה יודע? הוא יודע, הוא מכיר את השם, הוא מכיר. עכשיו, הוא מכיר שהשם פרח יש לו שעשי מיני, אלו שפיקס, אבל זה לא נכון, זה בדיוק ההפך. כן? אם אתה יודע את אותו כרבנו, אולי תתקן אותנו? שזה אורו של משיח, אם זה משיח יגלה, יחזיר כולם בתשובה, אפילו את אלו שנמצאים בשעות תחתיו ומתחתיו, ועד רבה יגלה אלה שהשם הכי קרוב אליהם, כן? וכל הטעות הזאת נובן אך ואל מגאווה, להרגיש מה, אני בליגה הלאומית, למה? אני עובד השם, או? עכשיו, אם השם גם איתו, אז איזה בעסה? אז במה התעמצתי כל החיים? איזה בעסה? כמה למדתי, התעמצתי, התייגעתי, בסוף אתה אומר לי השם איתו, אני קורא אצלו, ואיתי לא? אבל זה נכון. אבל באמת למי טוב? זה נכון, השכל. באמת אי אפשר להגיד ש... זה רק גאווה. באמת אי אפשר להגיד שבתחילה מסוימת השם פחות איתו? לא. למה? הוא עושה עבירות יותר ממנו. ההיגיון אומר כך. לא, לא היום, בבחינה מסוימת, באמת פחות. לא, לא. השם איתו הכי הרבה. רק מה, רק מה שלומדת בתחילת השיעור, את המהלך של הארוך. הוא לא יודע מזה. אבל זה שהוא לא יודע מזה, זה נסתר ממנו. ברור שהשם איתו אותו דבר. אז כמו שאמרנו את המשל עם הבן המלך, שהוא ברח לאור ובסוף. אבל זה כל הבעיה שלו, שהוא לא יודע מזה, שההסתרה היא... זאת הבעיה, זאת הגלות. זו הגלות. אבל זה הפגם שבו. אתה גם רואה. הפגם הוא גם הדעת. לכן גלה אני מבלי הדעת. הפגם זה שהוא לא יודע. אבל באמת לאמיתה, השם איתו עם אור אצלו. השוכן איתו בתוך תומתם. אבל גם לנו זה קורה. נכון? דיברנו לבינו. נכון, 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 נכון. אנחנו, מתי אנחנו מבסוטים מעצמנו? מתי? שולח לנו. קמת בזמן, פעלת כמו שצריך, הכל דופק, אתה אומר עכשיו השם, מה זה איתי? איתי, מי ואצלי? נבוא לך לזמן, סגור, תפור עליי. אבל יום אחד קמת הפוך כזה, הפסדת זמן קריאת שמע, פעלת ביחידות, הכל כזה, כזה הפוך, לא עברת עם אשתך, פעלת הפוך על הגל, וכניה, זה, תראה. נכון, נכון, יפה, יפה, חזק וברוך. ממה זה בא? טוב, מהטיפשות הזאת, מהטמטום הזה שאני שוכן יודע ואני מכיר משהו. אמרתי, עם ישראל נפגשים עם עמלק, מתי? איזה מקום?
רפידים. רפידים. מה זה רפידים? רפוי ידי מן התורה. מה זה עמלק? עמלק, מה עם ישראל שואלים? היש השם מקרבנו עם העין. הם הסתפקו, רגע, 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 השם איתנו או לא? ספק זה בגרמת ריאה, עמלק. איפה נתעורר הספק? ברפידים. עד עכשיו לא היה ספק. למה? היה רפידים. כל הלך מצריך. פתאום נהיה רפידים, רגע, רגע, רגע. היש השם מקרבנו עם העין. אז משה שולח את יהושע להילחם בעמלק. צא ילחם בעמלק. יהושע זה ראשי תיבות המרבנו של יקומון הקיץ ורעננו שוכני עפר. התלמיד של משה, שזה רבי נתן, מודיע לך, השם בוודאי איתך. הוא משים את הספק. מה זה לכם את עמלק? ביטלו לספק. אין ספק, בוודאי הוא איתך אתך מצפך. וזה עניין של הקמת המשכן. מתי הוא קם המשכן? באיזה תאריך בחודש? הוא ראש חודש ניסן. רבנו נולד ראש חודש ניסן. מתי? אחרי שעם ישראל עשו עגל. מגלה לך אפילו שעשית עגל, השם איתך איתך ואצלך. השוכן איתם בתוך תומותיו, זה נאמר על המשכן, כמו שאמרנו. עד הרבה. אז כמו שאמרנו, ברגע שאתה מנסה להיכנס לסוגיה הזאת עם שכל, אתה אומר, רגע, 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 אתה מתחיל לדבר שטויות. בואי, אתה מדבר שטויות, אתה לא מדבר על העניין. למה? כי אתה נכנס לסוגיה הזאת עם שכל. זה הטעות של החכם, אתה מנסה להבין קשר להרכבה, עם שכל. אבל אם אתה נכנס פה באמונה ותמימות, כמו הטעם, יכול להיות. למה יכול להיות? כי אני לא יודע כלום. כי אני לא יודע, אני לא מכיר גדולת השם. לי גדולתו אין חקר. ואם אני יודע, אילו ידעתי, הייתי, אם הייתי יודע את השם, אז אתה גם הקדוש ברוך הוא. אוי ואבוי, אם הקדוש ברוך הוא זה היה השכל שלי ושלך. אוי ואבוי לנו. ברוך השם שזה מעל השכל שלנו. הוא יותר גדול מהשכל שלנו. אוי ואבוי, זה השכל. אם השכל שלי אמור להיות הקדוש ברוך הוא, הרי השם ישמור יציב. אנחנו באמת בבעיה חמורה. ברוך השם הוא מעל השכל שלי. אז בשביל לתפוס אותו, זה לא בשכל, זה לא בחקירה באלוקות. זה להתחיל לגדולתו לחקר. אז רק את העניין הזה אי אפשר לתפוס את השכל. רק בתימנות שיפוס. כן. אבא, איך אתה יודעים? רבי שמואל שפירא היה גדול, הוא שמר עיניים. אני שומר עיניים פעם אחת, שבל שמירת עיניים שלו, זה לא מסתבר לי, אני לא מבין. עוד פעם, אנחנו לא נמצאים פה באולימפיאדה, בתחרות שמירת עיניים. אנחנו עכשיו מתייחסים למי הקדוש ברוך הוא יש לו יותר מאחת. אז תדע לך, אני אספר לך, ממך יש לו יותר מאחת. למה? כי אתה נמצא בתוך כל הבלגן של הפגם עיניים, ופעם אחת שמרת עיניים. אז הקדוש ברוך הוא יש לו יותר מאחת. הוא מעולם לא פגע. אז נכון, שהעולם שלנו נותן לו ציון גבוה יותר, נכון. אבל בשמיים, שם יתגלה עולם הפוך. עליונים למטה, ותחתונים למעלה. יהיה לי יותר שכר ממנו על מה שאני עושה. מה? טוב, אני רוצה להגיד שבעצם יהיה לי יותר שכר על מה שאני עושה. נחת רוח, על השם יתבח, יש לו יותר נחת רוח ממך, כן. אבל מה למדנו? זה מה שלמדנו. רב, שבת המשל, אני אומר לך... מה? לא. זה לא. אתה צריך להתאמץ ולהשתדל לשמור את העיניים, ואם נכשלת חלילה בדיעבד, אז עכשיו תתחיל מעכשיו, ותדע לך שעכשיו השמירת עיניים שלך היא הרבה יותר גדולה מהשמירת עיניים של שמואל שפירא. הוא כל היום בדיעבד אבל. מה? כל היום אנחנו עושים להשם פרח, אנחנו פרוח סמרה. אם אתה מחפש את השלחות המדומות, אם אתה מחפש את כבוד עצמך, אז בוודאי. מה ההבדל בין בית שאול לבית דוד? מה ההבדל בין שאול לדוד? אמר דוד לשאול. כן? אומרת מיכל בת שאול. כן, מה היא אומרת לו? כמו אחד הריקים. מה אמר לדוד? מה אמר לדוד? בן שאול, לכן בחר בי השם ולא בבית אביך. אתם יודעים, לשאול בעולם לא ראו אגודל, לא ראו עקב, כזאת צניעות הייתה. איזה קדושה, איזה טהרה, איזה כבוד. ואתה, הוא היה עושה סלטו, כמו לעבור הברית, כמו אחד הריקים, כמו המוקיון בקרקס, אמר לו מיכל. התנהגת כמו מוקיון של הקרקס, ריק שבריקים. מה אמר לדוד? לכן בחר בי השם ולא בבית אביך. כי בית אביך דאגו לכבוד עצמם, ואני מניח כבוד עצמי ודואג לכבוד המקום. אם אתה מחפש כבוד עצמך, אז בבקשה. אז אתה תדע שבאמת אתה תהיה משהו יציב, משהו מסודר, משהו עם הצלחות, מה שהעולם שלנו, לפי התקן הגרמני, נותן הצלחות. אז גם התקן הגרמני, ימצאו אותו בתוך הקדושה.
יפה, עובד השם, חזק וברוך. אם אתה מחפש כבוד השם, שנייה אחת, אני באמצע עלייה. אם אתה מחפש כבוד השם, זה כבוד השם. זה כבוד השם. הלכת ברחוב, התבלבנת, הסתכלת על הזאת, ועל ההיא, ועל ההיא, ועל ההיא, פתאום תזכרו לי, ריבונו של עולם. ריבונו של עולם, מה אני כבוד שמיים? ואתה עושה את העניין שלך קצת, ואתה עוד פעם מפעיל, הקצת הזה, הקצת הזה, ובאו פשוט נחל בשעשורים, חבל הזמן. ואם היית מאמין בזה באמת, גם אתה היית רבי שמואל שפירא. אבל אתה אומר הרב, מגן דוד, מגן דוד, זה שני משולשים, שהתחתונים למעלה, סוד בית המקדש, שדונים למעלה ותחתונים למעלה. דווקא דוד אומר עכשיו. אתה מסע לרמלך שלי ויש לך אנשים בקבוק יין, כל אחד אמר לי כתק, שאתה קצת ועשיק, והיה אחד שאתה שאתה ועשיק. שאתה קצת ועשיק. אני מבין לי פעונן לו, שדווקא אלה שטעמו מתאבות העולם, אני אמרתי כתק ועשיק. אתה אוכל אתה, אבל קצת, זה חידוש. אני אקן אמרת כאן השכר. יש משהו כן, אבל יש סוכר במקומות כאלה, כמה אני. יש... אתה יודע, אני רואה את היום נשים פה בנתניה, שאני לא אחרי. איזה חידוש זה? איזה טוב הסתובבו ככה? איזה טוב הסתובבו ככה? 13 בערומות. ובדור הזה אתה רוצה לשמור עיניים? אתה חידוש. רבנו אמר, האריזה אמר לתלמיד של רבי חיים ויטל, הוא שיבח אותו כי הוא לא היה אחד מהתנאים וזה וזה, אמר לו, למה אתה ככה משגע אותי? אמר, לא, בדור שלנו, מי שזוכה לעבוד, כי יש יצא הרע כזה גדול, אתה עדיין זה, עובד השם, אז אתה כמו התנא עכשיו. לא, בדור שלו. עכשיו, נתחיל להכניס את האורך, איפה רבי חיים ויטל גדל, מה אנחנו? הרב שלו זה האריזה. השמה של בית כנסת זה בא לספר החרדים של רבי שמעון בר חי, היה מוכן בקד בעומר, קדושה וטהרה, צניעות, תורה, עיר הקודש, בא לבית יוסף, בא לכל הלכדותים, כל הצדיקים, בעיר הקודש צפת, איזה מצב קשה מסכן. מסכן איזה מצב קשה היה. ואנחנו, אז מה אנחנו? בית פעות על עצמא הבית. לא, זה בעצמא הבית. כמה הזמן? הרם, אלא זה לא חידות, לעקוב אבינו בן מנשה אפרים, איפה שאתם גדלתם בגטי צדיקים, זה החידות. איפה, זה במצרים. זה במצרים, זה העניין. אבל אנחנו רוצים לקבוע את עצמנו, זאת הבעיה שלנו. זה הבעיה שלנו, מה אני פה ליעקב, אני פה ליעקב, מה זה תחיל, מה יצא ממני? כמה זמן אני פה ליעקב? מה יצא ממני? שלום, מתי אני מגיע לעריסות עולם? מתי אני מגיע ליצירות עולם? אבל יש לך מוריקים הכל לפי מדדים של הצלחה וכישלון. זה הבעיה, זה המדד. אם הצלחתי, אז אני עובד השם טוב. אם הצלחתי, אני עובד השם גבוה. זה התפקיד של החכם. זה אנחנו נראה בשך הסיפור שאנחנו רק התחלנו, דרך אגב זה סיפור, אנחנו לא עוד איתנו ארוכה הדרך. ורוצה את הכל בבת אחת, לאט על בסבלנות, אנחנו נתמיד, השם נזכה שבאמת נזכה באמת לאור של הטעם ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה. אמן כן יהי רצון. Yeah.
חג ומרוך. מה הליכלוך הכי גדול? מה הליכלוך הכי גדול? החיזבאללה. חיזבאללה.